כלומר, אתה אח שלי 80 שנה, נשמה. את לא בת 80. אני מכירה אותי. אשכרה, אני מקבלה, זה המשפחה, מה זה האח הגדול שלי? מה נהנים? מה קורה שם? את הולכת ונעלמת. שרה. כן, חפרה עליה. תגידי, חיים בלב אהבה. קיבלת? ראית בהוראות? הוא רשם בכתב יד. אבל על קופסה אחת, כי לא היו מדבקות. למה רופא לא דיבר איתי? איזה רופא? ידבר איתך היום. נארגן אותו. אל תדאג. תמשיך לבדוק. היא באה, היא עושה רעש. אני רק הולכת לגברים. אני לא אוהבת נשים, אני אוהבת גברים. להגדיל את הוא לא בפוקוס. רגע, שנייה, שרה. אם אתה הלך הגדול הזה. למי עוד רגע? מה עם מושי? למה את לא אומרת לשלום? הבנות אחר כך. שלום לך. הקטנה שלי. אותה אני לא מכירה, מי זה? זה המחליף של ליאור שאמרתי לך. שלום. מותר, לא חוגרים על הרצה. אי אפשר, שקט בבית העלמין, לא פה. שרית תגיע עם שקט. כל העובדים שלי רואים את הטיקטוק שלכם, דרובה. מה סודה? תן לי לך, תן לך עוגן.